שלום לכולם, אני שמח על הזדמנות להיות אתכם. אני אתחיל דווקא מעידן הקורונה ומה נשאר וישאר אחרי הקורונה. אני לוויתי חלק מהרשויות במשבר בשנה האחרונה, והייתי בפורום האזרחי גם שהקמנו בדרום יחד עם משרד הממשלה, וחייב להגיד לכם ולשתף אתכם שההתנהלות של הרשויות המקומיות החלשות בסוציו-אקונומי נמוך הם מצטיינים לעומת התנהלות הכללית של הדרג קבלת החלטות הלאומי. וייתכן שגם הפלטפורמה והשלטון המקומי היא הרבה יותר קלה, קרובה לשטח ויש לה זרועות מיומנים, אבל הדברים הם מראים גם שהמערכת מתורגלת טוב ויכולה להתאמן על צעדים גם בלתי צפויים. כמובן כל העולם הופתע מגל כזה של מציאות שקשה מאוד לקבל את ההחלטות בצורה נכונה. אנחנו ראינו בתוך זה גם בתוך הוואקום שנוצר שיתוף פעולה מדהים בין גורמים שבחיים לא חשבו גם ברמה הבינלאומית לשתף פעולה, ואף גם לעשות שיתוף של מידע שכמעט נמנע לפני זה, בעיקר גם במגזר העסקי או המגזר האקדמי, בכל מה שנוגע גם לפיתוחים לקראת פתרונות. אני חושב שזה בסיס עצום וענק ללכת לאתגר שקיים כבר הרבה שנים. דיברו עליו אנשים שקראו להם משוגעים בשנות ה-60, והיום אנחנו חווים אותו בתופעות מאוד מדאיגות במשבר האקלים. אם הצלחנו ברמה של וירוס אחד לעשות שיתוף פעולה ענק ולקבל החלטות ברמה רוחבית ולהקים גג אחד שיכול להתייחס לזה, אני חושב שבטח ובטח במשבר האקלים ניתן ליצור פלטפורמה חדשנית, לא ממש גם שהמגזר הפרטי שחקן, לא רק קבלת החלטות, אמנות ממשלתיות שהן חשובות בפני עצמם, אבל גם להכניס לכדאיות כלכלית ותחשיבים כלכליים גם למגזר הפרטי, שיכנס לזה בצורה מאוד אקטיבית וחיובית בכדי ללחם במשבר האקלים, ולא רק כמו שהמגמה שנמצאת היום בעולם לעצור את ההידרדרות, אלא ליצור את הצמיחה החיובית בקרב כדור הארץ, שאין לנו עוד אחד. אני חושב גם שאני חווה את זה גם בתוך הרשויות, שעם ההתמודדות אנחנו נשארים עם התמודדות מאוד מאוד עמוקה בכל מה שקשור לנזק הכלכלי שאנחנו כבר רואים אותו. ומי שגם חי בקהילה שאת הנזק הזה היא חיה בשגרה עם אחוזי אבטלה ובלתי משולבים, ולחיות עם מסביב לשכר מינימום ולהיות היחידים בארץ גם עם הכנסה לנפש הכי נמוכה, אני חושב שגם אפשר להסתכל גם על הזדמנות שהרשויות גם יחשבו על פיתוח יכולות מקומיות ופיתוח מקורות תעסוקה שהם גם חדשניים, שהם בפני עצמם גם הזדמנויות, וגם לשלב את האישה. אני עסקתי בשילוב בדואים לעולם התעסוקה מהקמת ריאן ב-2007 עד לתוכניות אחרות, ובשנה האחרונה אני עוסק במסגרת ינביע בצורה מאוד אינטנסיבית לדבר על תעסוקה איכותית, ולא רק לשלב נשים וצעירים וצעירות בחברה הבדואית
להיות מקבלים שכר של שכר מינימום פלוס 10-20% ורואים בזה הישג שבפני עצמו זה עניין מאוד חשוב, אבל לאזור שלם שמעסיק כ-24,000 עובדים בתעשייה הכימית בדרום ומתוכם יש פחות מאחוז אחד מהחברה הבדואית, אני חושב הם רוצים להעביר את הבדואים ממשקולת בנגב שמושכת את הנתונים למטה, בוא נגיד גם שגורמת להעטת התוצר והכלכלה בנגב, להפוך אותם שהם מהווים 30% למנוע הצמחה של הנגב, הדרך להסתכל עליהם גם על כל ספקטרום היכולות שלהם, ולא רק אנשים שהם עובדי קבלן ובעלי המשרות של השכר מינימום פלוס, אלא ללכת ולשלב אותם במקומות שהתעסוקה היא תעסוקה איכותית, וניתן גם לשדרג אותם בצעדים ניהוליים. אני חושב שעשינו כמה צעדים בינביע מבחינתי תקדימיים, מי שמסתכל על חברת החשמל, תאגיד מאוד גדול, מעסיק 14,000 עובדים בארץ, עד לפני שנה בדיינות שלנו חברת החשמל מצאנו שיש מועסקים בדואים, רק אחד בחברת החשמל, ולשמחתי גם מצאנו אוזן קשבת, ואנחנו פותחים עכשיו השמה של 12 הנדסאים בדואים בחברת החשמל, שהמגמה תמשיך ותגדל. ונשים. גברים ונשים. עוד תחום אחד גם בתעשייה כימית בנאות חובב מועסקים 12,000 עובדים, מתוכם יש 157 בדואים. המרחב, ואני אמרתי את זה בטקס החגיגות 30 שנה לנאות חובב, ההחלטה היא החלטה לאומית, לא החלטה של הבדואים. או שתקבלו אותי חלק מהכלכלה, או שתקבלו אותי גנב, ונדליזם וכל זה, ומתוסכל בתוך המרחב. אז בואו נקבל את ההחלטה הנכונה מבחינה כלכלית, ולשלב את הבדואים בתוך הסיפור הזה. אני חוזר לתעסוקת האישה הבדואית, הרבה שנים דיברו על זה, ואנחנו הסתפקנו בשני לבלים. תעסוקה בדואית בהשכלה אקדמית, בוגרות בעיקר מערכת החינוך, ופחות צמיחה במקצועות אחרים שהם תומכים של כלכלה, ותעסוקה פשוטה. ואני חושב הגיע הזמן לדבר על תעסוקה איכותית לאישה הבדואית, ואנחנו התחלנו משהו שמאוד קטן יחסית לעודד אקדמיות בדואיות שאין להם ביקוש בשוק עבודה כמו BA כללי או אפילו BA באמנות. אנחנו מוצאים בחורות שסיימו כבר תואר והן לא מוצאות מקום עבודה ונאלצות לעשות הסבה למערכת החינוך, שזה דבר לא נכון לעשות אותו אם מישהו השקיע על קריירה מאוד מפוארת בתחום מסוים שהוא כבר הגדיר אותה. והקמנו חברה, מיזם ציבורי לתעסוקת נשים בשיווק דיגיטלי בשפה הערבית, בתקווה שאנחנו ניכנס לשווקים ייחודיים ביתרון יחסי של השפה הערבית של האישה הבדואית, ובמקביל גם הצורך שהולך ונפתח על צרכנים גם בדוברי השפה הערבית ברמה המקומית בנגב, ברמה הארצית, ובכלל גם מה שאתם רואים, מה שקורה גם ברמה יותר רחבה במזרח התיכון. ואני חושב שזה גם צעד בדרך כלל עושים אותו כמה גברים וסטארט-אפ ועורכים זה, אמרנו לא, אנחנו נקים אותו על יכולת מקומית של האישה הבדואית, שתוכל גם להרים מיזם מאוד ייחודי, עם יכולת פרסה מאוד גבוהה יחסית להיצע השוק. אני רוצה לחזור מילה רק לרשויות המקומיות. ממש סיכום, כי אנחנו צריכות וצריכים קצת להתחיל לסיים, אז סיכום. אני רוצה לחזור לרשויות המקומיות. אני הייתי 3 קדנציות ראש רשות, ואני חושב שאם הרשות המקומית הופכת עצמה ליזם, היא יוצאת ממעגל מתרבות הקורבן לתרבות היצרן. זה קרה לנו, והרבה אנשים רוצים כן להתחבר להצלחה, ומעט מאוד רוצים להיות בכאב שלך. הם מוכנים לשמוע את הכאב, אבל לא מוכנים להרים את זה אם אתה לא היזם הראשון. ולכן הם לעודד את היזמות בקרב מנהיגות מקומית בתוך השלטון המקומי, ולפחות לעלות את החציון של אנשי מקצוע, זה יעלה בצורה דרמטית ברמה רוחבית. והדוגמה הכי יפה בתוך זה,
מרכזי ריאן זה מודל שיצרה אותו מועצת חורה וסגב שלום, שהפך למודל בחצי מיליארד שקל, 44 יישובים בארץ, שהביא את תעסוקת האישה הבדואית ביישוב אחד קטן מ-2.5% בחורה ל-36% תוך 4 שנים. תודה רבה. אני לא אקח הרבה זמן ואני לא אלאה אתכם, כי אני יודעת שהזום גם ככה מלאה ומאייב וכולם מדברים, ובאיזשהו שלב זה הכל אולי נשמע דומה, אותו דבר. ממש בחמש דקות אני אעשה ממש תקציר. אני יודעת שרומי דיברה על הנושא של היעדים, של ה-SDG, שזה גם שאלתי את זה בקבוצה שלי, מי שמע על, על, על הנושא הזה, ולמרות שהקואליציה קיימת כבר כמה שנים טובות, אנחנו במרכז השל ועוד המון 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 ארגונים, אבל באמת יש עדיין המון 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 עבודה של להבין מה זה היעדים האלה, על מה אנחנו מדברים. כשאני תמיד מתחילה לדבר גם בקרב ארגונים, גם בקרב המדינה, גם בקרב פעילים, כשאני מתחילה תמיד לדבר על ה-SDG, זה נשמע כזה רחוק, אפרופו התמונה בסן פרנסיסקו, זה נשמע רחוק, זה נשמע גבוה, זה נשמע אקדמי, זה נשמע איזה משהו ששמו שם מישהו חיפ ב-UN, באום, בניו יורק, וזה כאילו לא קשור לחיים שלנו, אבל מי שבעצם מסתכל על היעדים האלה, רואה שהם בעצם היעדים מציעים מסגור של כל הנושאים שבהם אנחנו היום מתמודדים איתם כבני אדם בחיים שלנו על פני כדור הארץ. אז היעדים בעצם הם, הם, הם יעדים שהאום החליט ב-2015, הוא לקח החלטה על זה שכל המדינות בעולם צריכים להגיע ליישום היעדים האלה עד שנת 2030, שזה עוד 10 שנים מהיום, ולדעתי כולם יודעים שאנחנו לא נגיע ליישום שלהם עד 2030, אבל לפחות יש ברמה של ההצהרתית וברמה של ההבטחה וברמה של המחויבויות של המדינות, הם מחויבים ליעדים האלה. מדובר על 17 יעדים, שאם מסתכלים על היעדים, הם באמת עוסקים בנושאים שאנחנו, בתור ארגוני חברה אזרחית ואקטיביסטים, וגם המדינה, זה יעדים שהם סביב נושאים שהם כבר נמצאים על השולחן, בין אם זה מגדר, בין אם זה אקלים, בין אם זה עוני, בין אם זה בריאות, חינוך וכולי וכולי וכולי. והחידוש בנושא הזה של היעדים, יש שני דברים עיקריים. אחד, זה שהיעדים בעצם, יש פירוט לגבי המטרות של היעדים, זאת אומרת, איך אנחנו יכולים להגיע למטרות, ויש גם את הנושא של המדידה, איך אנחנו מודדים את היעדים, והחידוש השני זה על הקשר בין היעדים השונים. והקשר הזה, למשל, באחת מהקבוצות שהנחיתי, אז למשל, אם אני רוצה לדבר על ביטחון אישי, כן, של נשים, ואני מגיעה לאישה בדואית ואני שואלת אותה מה מציק לה, אז אם מבחינתה, לדוגמה, הנושא של עוני הוא לא מנותק מהנושא המגדרי. ומה שמעסיק אישה בתל אביב, למשל, או חוסר השוויון שממנו אישה בתל אביב סובלת, או הביטחון האישי שלה, או איך אני יכולה לפתור לה את הבעיה של אלימות, זה לא אותו פתרון שאישה בנגב או אישה בצפון תבוא ותספר לי. ובעצם היעדים מציעים לנו מסגרת כוללת שבה מתוכה, מתוך היעדים ומתוך המטרות שיש שם, אנחנו יכולים לקחת את הפתרונות האלה, וזה יכול לעזור לנו ולעשות תוכנית הבראה שלמה, שגם כוללת הבראה מקורונה. ואני זוכרת שלפני שהגיע משבר הקורונה, בעצם מה שהפחיד אותנו נורא כבני אדם, ודיברו על זה המון גם בזירה הגלובלית, זה כל הנושא של המשבר של האקלים, ויש כאלה שמכירים במשבר האקלים, ויש כאלה שמתחשים את משבר האקלים וכו' וכו', ואז באמת הגיע משבר הקורונה, וספס אותנו לא כל כך מוכנים ומוכנות, ובהתחלה גם כשדיברנו על הקורונה, וגם כשדיברו על הקורונה, אז בעצם הדבר העיקרי שהפחיד אותנו, וגם שהמדינות בעצם מאוד שמו עליו את אור הזרקורים, זה כל הנושא של בריאות,
איך אנחנו יכולים להישמר מפני הווירוס, איך לא להיות חולים וכו' וכו', אבל לאט לאט, ככל שבאמת המצב נמשך, וככל שעמקנו בבעיות, הבנו שכל הבעיות שיש לנו עד היום ושהצבנו עליהם, למשל אם ניקח בישראל את כל הבעיות שהצבנו עליהם, בין אם זה עוני, ביטחון אישי של אוכלוסיות מוחלשות, נשים, אלימות נגד נשים, כלכלה, פרנסה וכו', הם בעצם החריפו עם הקורונה, ולכן אם אנחנו היום רוצים לתת מענה ופתרון הוליסטי לבעיות שצצו מהקורונה, אז אנחנו מחויבים לתת פתרונות שהם באמת משולבים, שמשולבים את הדברים ביחד, ובסופו של דבר זה גם עניין של מדיניות ורצון פוליטי, ואנחנו גם ראינו את זה בישראל, שלצערנו למשל אנחנו בתור איתך מעכי נאלצנו לבוא ולהזכיר למדינה את המחויבויות שלה בכל מה שקשור למגדר. למה אנחנו צריכות לבוא ולהזכיר למדינה שהיא צריכה לשים ייצוג הולם לנשים בצוות שמטפל בקורונה? אנחנו מדברים על הנושא של ייצוג נשים כבר שנים. המדינה מחויבת לזה. המדינה יש לה את זה בתוך חוק, ועדיין כשהגיע משבר הקורונה, את הנשים שמו בצד והתחילו לטפל בקורונה כאילו זה לא... כאילו הנושא המגדרי הוא לא שם, ואנחנו נאלצנו לבוא ולהזכיר למדינה. היועצות לשוויון, לקידום מעמד האישה, או יועצות לשוויון מגדרי, שבכל רשות מקומית יש יועצת כזאת, שמו אותם בצד, ואנחנו נאלצנו לבוא ולפנות לבגץ ולהזכיר למדינה עוד פעם את מחויבויות שלה. ולכן, וכדי לסכם, בעצם גם הפתרונות שהמדינה מציעה, כדי לצאת ממשבר הקורונה, הם בסופו של דבר פתרונות פוליטיים, הם מונעים על ידי אינטרסים פוליטיים, על ידי רצונות פוליטיים, וגם המדינה הרבה פעמים יכולה גם לעשות שימוש פוליטי באיך היא פותרת את העניין, ואני חושבת שזה התפקיד שלנו, של כולנו, לבוא ולהזכיר את הקולות השונים שיש בתוך החברה. ואיך המדינה בעצם כשהיא באה להציע פתרונות היא חייבת לקחת בחשבון את ההצטלבויות ואת הצרכים השונים שיש לאנשים ונשים שונות. ובאמת בקבוצה שלי למשל ניסינו לדבר על נשים, ניסינו לדבר על אקלים, אבל מה שהציק הרבה לאנשים לדבר עליו זה בעיות בכלל אחרות, זה תשתיות, זה הרס בתים. אני למשל לא יכולה לצפות גבר או אישה בדואים שגרים בנגב, לבוא ולדאוג עכשיו למחזור של פלסטיק, שאין להם בעצם את התשתיות ואין להם את הבסיס, וכשיורד עליהם גשם, אז הם צריכים לדאוג למערכת ביוף נאותה, וכו' וכו'. זהו, ואני אעצור כאן, אני מקווה שלא בלבלתי עוד יותר עם ה-SDGs, אבל בסופו של דבר אני רוצה רק לסכם ולהגיד, שבעצם ל-SDGs יש את הפוטנציאל להציע מסגרת שהיא הוליסטית וכוללת את כל הנושאים האלה תחת מסגרת אחת, ואנחנו צריכים לדבר עליהם יותר, אנחנו צריכים לעשות בהם יותר שימוש, וגם לשכנע את המדינה בעצם גם לקחת את הרוח של היעדים כדי להציע פתרונות. תודה רבה. טוב, תודה, טל. אז אני רוצה להודות לך ולכל העמלים והעמלות, גם על הפקת הגיליון ועל הפקת הערב הזה. אומנם עבר זמן לא מעט מאז כתבתי את המאמר, ולקח לי קצת זמן לחזור אליו ככה. אז אני אציג, וננסה שזה יהיה גם בחמש דקות. בהרצאה הזו אני מבקשת בעצם במאמר להתייחס לייצור הידע, כאקט פוליטי עליו אנחנו נאבקות, גם בין כותלי האקדמיה, כמרצות ואפילו כמרצות בחירות. אני מבקשת לחבר בין מיקומנו כחוקרות ליתר זהויותינו, בעיקר כנשים ילידיות, פלסטיניות, החוקרות גם את חברת הנשים ממנה אנו מגיעות. אנו כנשים פלסטיניות כותבות מתוך הכאב היומיומי, אותו אנו חובות ואותו חובות סובייקטיות המחקר שלנו, קרי נשים פלסטיניות אחרות, אודותן אנו כותבות. כלומר, אנו אותות על עצמנו את כפל התפקידים או נטל התפקידים. מצד אחד, לייצר ידע אקדמי ורצוי שיהיה אובייקטיבי וניטרלי, ומצד שני, לייצר ידע ביקורתי המאתגר את הידע ההגמוני ואת המסגרות ההגמוניות שעטפו את מושאי מחקרינו. שנים רבות שנשים פלסטיניות במחקרים בהם אני נתקלת, כקוראת או כשופטת או כבוחמת,
מנותחות לרוב במסגרת ההקשר הישראלי, כלומר במסגרת אתנית צרה, דרכה נתפסות כחלק ממיעוט אתני הדומה למיעוטים אתניים אחרים, זאת בעיקר כאשר מדובר בנשים פלסטיניות, גם בדואיות, תושבות הדרום, שהיו במשך שנים מודרות מהשיח המחקרי. מסגרת הניתוח הזו יצרה את מה שפריקר מכנה אי צדק אפיסטמי, הנובע מפער בכלים הפרשניים שדרכם אנו מפרשים את עולמן של קבוצות מוחלשות. פער זה אינו מקרי, טוענת המחברת, אלא נוצר מכך שחברי הקבוצה המוחלשת הם באופן הרמנויטי מודרים ושוליים, כלומר הם אינם שותפים שווים בפעולות של ייצור הידע אודותם. אי הצדק האפיסטמי אינו מנותק מהעולם הסובב אותנו כחוקרים או כחוקרות. כיצרניות ידע או כפרשניות ידע, אנו מושפעות מהמשמעויות שאנו חולקות ומהציפיות אשר חלקן ממוסדות במנגנונים החברתיים, הפוליטיים, הכלכליים, הדתיים של עולמנו. אי לכך זהויותינו ומי אנחנו כחוקרות משנה ומשפיעה. זה לא גילוי כמובן, אך השפעתו משמעותית בעיקר כאשר החוקרת היא ילידית במסגרת האקדמיה הישראלית. שכן לחוקרת הילידית, כפי שסמית טוענת, קיים סדר יום מוסרי מעבר למשימת ייצור הידע, שמטרתו ביצוע צדק מחקרי, כלומר לבצע דקולוניזציה להיסטוריה של הילידים, היינו לשכתב אותה בעיניים ילידיות, לנתחה במסגרות שאינן בינאריות, ובעיקר לפרק את הקטגוריות המותניות שהובנו דרך מסמנים תרבותיים, דתיים, מיניים וקולקטיביים, חסרי מורכבות וגיוון. זהותי הפמיניסטית אפוא מבקשת לפרק את הייצוג שנכפה על נשים מוסלמיות, פלסטיניות, בדואיות, ולתת במה לפמיניזמים שלהן ולאופני התמודדותן. אך על מנת לבצע זאת באופן מוסרי וצודק כלפיהן, אני מציעה לנתחן לא רק במסגרת תזת אי השוויון, התופסת אותן כחלק ממיעוט אתני בתוך גבולות המדינה, כלומר מגזענות של לובן, אלא אני מבקשת לנתחן כחלק ממסגרת אנליטית רחבה יותר, של יחסי יליד ומדינה מתיישבת, מתוך מבט מצטלם, או מבט האינטרסקשנליטי, מה שאני מכנה במאמר מעבר לקו הירוק, כלומר כחלק ממאבק של אוכלוסייה ילידית על קיום ובעלות במרחב. מסגרת ניתוח זו המוצעת בספרות מציבה את הקולוניאליזם המתיישב כמבנה המייצר נחיתויות מובנות, גזעיות, מגדריות, מעמדיות ואחרות, באופן היסטורי ועכשווי, ומסייעת לנו לפרק את משטרי ההצדקה העומדים בבסיס פעולותיו. בנוסף, פרדיגמה זו מאפשרת לנו לתפוס את מימד השליטה בשתי האוכלוסיות הפלסטיניות משני צידי הקו הירוק באופן הוליסטי, ולא להתמקד באוכלוסייה אחת בתוך ישראל כמנותקת מהאוכלוסייה השנייה, שכן מכונת הכיבוש פועלת בשני הצדדים. בנוסף, פרדיגמת ההצטלבות הרב-צירית מסייעת לנו לפרק את מיקומי השוליים המצטלבים של נשים פלסטיניות, ולבחון זהויות שונות של חייהן, אולם אי אפשר לעצב זהויות מגדריות של סובייקטיות אלו, ללא הקשר למנגנוני הכוח והאלימות המובנים במשטר הקולוניאליסטי, שנשען על מנגנוני משמוע כוח וריבונות. גם אם פרדיגמה זו עדיין מתמקדת בבחינת אי שוויון, הכוונה לפרדיגמת ההצטלבות, היא חשובה לחקר שוליותן המצטלבת של נשים פלסטיניות, אך ללא חיבורה לפרדיגמת הקולוניאליזם ההתיישבותי, יחסר בערכיו הכיבוש ככוח על אשר מניע ומזין את ההצטלבויות השונות. אז זהו, לבינתיים אני מקווה שנתתי איזשהו ספתח קצר למאמר. תודה.